ציון ללורן? הציון ללורן בן ארי, אני הולך איתך, 8. 8 גם אתה? כן. עכשיו בריאה? ג'ור! איזה גול! יואו, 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 יפה, יפה, ועם מסה כזו, ועם גבוה כזה, 10. שים לב, שים לב, 10. לוואסים אגבריה, לשטאובר אין סיכוי. 10, כן. לצאת עם הגובה הזה. גם פיר מלול מקדמת איזה כפר סבא, איבד או שלא? או שלא? מי הבועט השלישי? מי בועט?